הרצליה, נכון? הרצליה. והוד השרון, כפיים. תודה רבה שבאתם. אנחנו נדבר היום על מה זה קרוספיט. אנחנו נדבר לפני כן על מה זה כושר. אחריי יהיה פה רון, שהוא תזונאי של מכבי תל אביב, והבעלים של קרוספיט השרון. הוא ידבר על תזונה. בסדר? כל מה שאני הולך להגיד זה לא דברים שאני המצאתי, ממש לא, זה שני הרצאות מתוך ה-Level 1, קורס מאמנים של קרוספיט, אתם יכולים למצוא את זה באינטרנט, אז אני לא לוקח על זה קרדיט, לטוב ולרע. בסדר? אז בואו נתחיל. באתם לשמוע מה זה קרוספיט, נכון? זה מה שבאתם לשמוע? אמרו מגניב. אמרו מגניב, אז באתי. אוקיי? אז אפרת, תני לי ככה, במילה אחת מה זה קרוספיט? אפרת, אני מבין. עומר, מה זה קרוספיט? מה זה קרוספיט? סבל? סבל, אוקיי. הילה, מה זה קרוספיט? יפה. אוקיי, אפשר לומר שקרוספיט זה תוכנית כושר, בסדר? GPP פרוגרם. GPP זה ראשי תיבות של General Physical Preparedness, בסדר? או Fitness פרוגרם, תוכנית כושר. אוקיי? זה פשוט, זה קרוספיט, זה די פשוט. אבל בהגדרה הזאת יש קצת משהו שלא פשוט. מה שלא פשוט פה זה הסיפור הזה, זה מה זה. אוקיי? אז עכשיו אנחנו קצת נדבר על זה, על מה זה כושר. עכשיו אני שואל אתכם, ואני רוצה שבאמת תנו לי תשובה כנה ככה, אבל במשפט אחד, ואני הולך להתקיל פה אנשים, מה זה כושר? אוקיי? יואב, מה זה כושר? משהו שאפשר למדוד אותו. או מה שאפשר למדוד אותו, בסדר, אפשר למדוד הרבה דברים. עומר? כושר? כן, כן, מה זה כושר? יכולת גופנית שניתנת למדידה. יכולת גופנית שניתנת למדידה. אוקיי? נועם. שלא מערבבים בשר וחלב, זה כושר. אוקיי. לא, אני מתכוון כושר. פיטנס. יש לך הגדרה, משהו? כן, מה זה כושר בשבילך או מה זה כושר בכללי? אין לך כלום? איך? אביליטי, יכולת? יכולת למה? לא יודע, כושר שיפור, כושר לעשות ספורט. אוקיי, כושר גופני. בוא נדבר על כושר גופני. יכולת גופנית. יכולת גופנית. יכולת לכל דבר, כושר גופני זה יכולת גופנית. אם אפשר למדוד, אם רוצים אפשר למדוד את זה, אם רוצים אפשר לא... אוקיי, אז בוא ניקח את זה צעד אחד. כן, ג'ורדן. היכולת לעמוד בכל משימה. אוקיי, זה גם... בסדר, אז בואו ניקח את זה שנייה צעד אחד קדימה. אוקיי? אני אספר לכם סיפור, איזשהו קוריוז על זוג חברים טובים שלי, קוראים להם רץ ורצה. זה באמת חבר'ה שמה זה בכושר, אתם מכירים את הזוגות האלה שכל הזמן רצים ביחד, עושים טריאטלונים, אופניים כל היום, כן. אז זה הם, אוקיי? והם הזוג הכי בכושר שאני מכיר. בסדר? ולפני כמה ימים הם עברו דירה. וכשהם עברו דירה, אז הם היו צריכים להזיז את המקרר והספה, הם פשוט לא הצליחו. אז הם קראו למשה, השכן השמן מלמטה. אז נשבר לי המיתוס הזה שהם הזוג הכי בכושר שאני מכיר. אחרי זה הלכתי ואני מכיר זוג אחים שקוראים להם אקטין ומיוזין, או האחים בן דוד, לא יודע, מה שאתם רוצים. והם אחרי זה אמרו, אוקיי, זה החבר'ה הכי בכושר שאני מכיר. אוקיי? אבל לפני כמה ימים למוטי ירד אגב, והוא לא הצליח להגיע לזה. אז הוא ביקש מדוד שיגרד בשבילו, אז גם עליהם נשבר לי המיתוס של... סתם, זה כבר לא נכון להכין מדוד. הם מאוד גמישים היום. אז נשבר לי המיתוס שהם הכי גמישים. אבל נראה לי שאני לא לבד בבעיה, בסדר? נראה לי שיש איזושהי בעיה כזאת בכל העולם, על להכריע מי בכושר הכי טוב. אוקיי? אז אנחנו לא לבד בסיפור הזה עם ההגדרה של הכושר. מישהו יודע מזה? שהוכרז פה כ-World Fitness Man. זה לא אביעד, זה לא אביעד. איך? מיץ' מבייוואץ'? אתה אמור לדעת מי זה? כן, זה מהטריאטלון. זה מרק אלן, בסדר? 6 פעמים אלוף איירונמן. הוכרז על ידי כל מיני מגזינים כאלה ואחרים, כי הבן אדם בכושר הכי טוב בעולם. אוקיי? ואז באו האמריקאים ואמרו, לא, לנו יש את אשטון איטון. הוא אלוף אולימפי בקרב רב, בקרב 10, אוקיי? מי בכלל משווה איירונמן לאולימפיאדה? אז בכלל שתי דברים שונים. הוא בכושר הכי טוב בעולם. ואז באו החבר'ה של הכדורגל, ומה הם אמרו? קריסטיאנו רונלדו.
האיש בכושר הכי טוב בעולם. לא, זה ביופי. זה ביופי, אוקיי. ואז באו החבר'ה של ה-NBA ואמרו, תקשיבו, יש את האתלט הכי טוב בעולם וקוראים לו לברון ג'יימס, בסדר. על זה אין עוררין, הוא האתלט הכי טוב בעולם, הוא יכול להיות שחקן פוטבול, הוא יכול להיות שחקן כדורסל. ואז באו גם החבר'ה של הקרוספיט המוזרים ואמרו עוד איזה משהו שמישהו בכושר. אז יש לנו בעיה, מי הכי בכושר? אתם רוצים לנסות לעזור לי בזה? לא רק מבין החמישה האלה, מי הכי בכושר? איך אני אמודד את זה? אורי. GPP, General Physical Preparedness, מי הבן אדם הכי בכושר בעולם? מבין כולם כאלה? משהו, מישהו, תעזרו לי, בבקשה, אני באמת חייב פה עזרה. מה השאלה? כן, ג'ורדן. נסתכל על הדברים ברמת הספורט, התחרותי הספציפי, שבכושר המקצועי שלהם הוא משהו למטרה הספציפית. כלומר, הוא רוצה להיות שחקן כדורגל, הכישורים שיעבוד עליהם יהיו ספציפיים בכדורגל. וסביר להניח שאם מישהו כמו עכשיו לשחק כדורסל, אז יכול להיות שלא, או כדורגל, יכול להיות שלא יהיה לו, אתה יכול להיות באמת 90 דקות בכושר משחק מפלסטי המרורן מבחינת פעולות של ספרינטים, כיוון, לא יודע מה, כתובים, דברים כאלה. למרות שכביכול יכול להיות את ה... אתה יודע, די זמן יש את כל הנתונים מבחינת הרפואות, אז קשה לגדול את זה בין ה... נכון, זה מאוד קשה, שוב, באמת אין פה תשובה אחת למי באמת הכי בכושר, אבל אני מדבר על דברים שמעניינים אותנו. אוקיי, אנחנו באנו לשמוע מה זה קרוספיט, אז אמרנו שקרוספיט זה תוכנית כושר, בסדר, מה שאנחנו עושים כל יום זה תוכנית כושר, שאנחנו רוצים לקדם את הכושר שלנו, אנחנו מדברים על התעשיות כושר, ואנחנו מדברים על כושר בשבילנו, אנחנו לא מדברים על כושר ספציפי, אז אני שואל אתכם, איך אני מודד את זה? איך אני מודד את הסיפור הזה, מי הכי בכושר? אוקיי, אז כאן מתחיל בעצם הסיפור של הקרוספיט. אוקיי, אז עכשיו אנחנו נתחיל בסיפור. זה כמובן, כרגיל, הכל התחיל עם... לא, זה לא היהודי הזה. גרג גלסמן, בסדר? יהודי עם שיגעון, זה מי שהמציא את הקרוספיט. והוא היה מתעמל, הוא גדל בבית של מדענים, והוא יום אחד החליט שהוא מקים תוכנית כושר מסוימת, שתוביל את עצמה טוב לכל האספקטים של החיים. אבל אז הוא נתקל בבעיה, הוא הלך לספרות ובדק את ההגדרות של הכושר, והן כולם היו מאוד ארוכות, לא רלוונטיות למה שהוא רצה, מלא מילים מפוצצות בלטינית, ובאמת לא משהו שאפשר לכמת ולהגיד, זה הבן אדם בכושר הכי טוב. אז הוא התחיל את התוכנית שלו בסנטה קרוז, קליפורניה, ולאט לאט הצטרפו אליו עוד אנשים ועוד אנשים, והוא התחיל להגדיר את הכושר, הוא התחיל להתבסס על 3 מודלים שאנחנו נדבר עליהם עכשיו, שהם הובילו אותו להגדרה הסופית שגם עליה אנחנו נדבר בזה. בסדר? אז בואו תנחשו מה המודל הראשון, רמז, הוא רשום גם על החולצה שלנו וגם על אחד הקירות פה. מה אתם אומרים? Stronger than yesterday זה יפה, אבל לא, לא. ה-intensity גם לא. מה אתם אומרים? זה רשום פה על הקירות, חבר'ה, זה קל. functional movements לא. beast mode. beast mode on גם לא. כבר לא נשאר לכם קירות. לא נשאר קירות. מה אתם אומרים? מה כתוב שם? כל הרשימה הזאת. כל זה, איך? משהו משם, משהו משם. אז חבר'ה, יש פה הרבה חבר'ה שמדריכים עכשיו בקורס מדריכי חדר כושר ודברים כאלה. סרט מרכיבי הכושר הגופני. בסדר? סרט מרכיבי הכושר הגופני, גם רשום לנו החולצה וגם רשום שם. עכשיו, הדבר הזה הוא לא בדיוק משהו יותר מדי מדעי, זה רשימה שהמציאו אותה חבר'ה שהם מאמנים. בסדר? זה בעצם רשימה של דברים שאפשר לשפר באמצעות תוכנית אימונים. בסדר? יש כאן איזושהי חלוקה של 4 ראשונים הם אורגניים, 4 אחרונים הם נוירולוגיים, וה2 אמצעים הם איזשהו שילוב של שניהם. בסדר? אני אעבור עליהם שנייה. סיבולת לב ריאה, סיבולת שריר, כוח, גמישות, כוח מתפרץ, מהירות, קורדינציה, זריזות, שיווי משקל ודיוק. בסדר? אז בא גרג ואמר, אוקיי, הבן אדם הכי בכושר הוא הבן אדם ששולט בכל 10 האלה בצורה הכי טובה. אוקיי? לעומק ולרוחב. מה זה אומר לעומק ולרוחב? לא מספיק שהם יהיו שווים בין כולם, אוקיי? צריך שהם יהיו מאוד טובים. אוקיי? לא טוב שאחד מהם יהיה שאני אהיה 100% בשלום מנחם ובן. שאני אהיה 100% בסיבולת לב ריאה, או שאני אהיה 100% בדיוק. אני צריך להיות איפשהו באזור ה-85% בכולם. בסדר? אז זה המודל הראשון, שליטה לעומק ולרוחב ב10 המרכיבים.
מודל השני, מישהו יש לו איזשהו כיוון, אולי מישהו שהיה פעם בהרצאה של קרוספיט, מה אתם אומרים? מכירים את התחרות של קרוספיט ירושלים שנערכת כל שנה? איך קוראים לה? איך? הופר צ'אלנג', נכון? מה זה הופר? מה שיוצא, נכון? זה לא טוב. בסדר? זה המודל השני. המודל השני מדבר על מודל מאוד מאוד אקראי. עכשיו אני אגיד לכל אחד מכם לחשוב על 5 משימות פיזיות הכי הזויות שעולות לו בראש, מלרוץ, לעלות על הר, לשחות, לעמוד על רגל אחת כמה שעות, ללכת על הידיים, הכל. תחשבו על הכל, וכבר היה הכל, בסדר? בואו ניקח את כל הדברים האלה, נזרוק אותם לתוך מכונת לוטו כזאת, נגלגל, ויש גם תחרויות כאלה, נגלגל, ומה שיוצא, יוצא זה מה שעושים עכשיו. בסדר? ולמשך סוף שבוע או שבוע, או עד שנגמרים כל האירועים, הבן אדם שמתפקד בצורה הסטטיסטית הכי טובה בכל הדברים האלה, הוא הבן אדם בכושר הטוב ביותר. אוקיי? יש כאן איזשהו קאץ' קטן. אם יצא לי עכשיו ריצת 2000, זה המקצה הראשון שיצא לי. אוקיי? ריצת 2000, ויבוא מישהו וירוץ אותו, את הריצת 2000 הזאת ב6 דקות, אני יכול להגיד שב-95% הוא לא ינצח בתחרות הכוללת של מי בכושר הכי טוב. אוקיי? בגלל שיש פה איזשהו אבסורד מומחיות כזה, שכדי להגיע ל6 דקות ב-2000 יש איזושהי אדפטציה גופנית שמכריחה אותך להיות רזה. בסדר, אתה כנראה לא יכול להרים יותר מדי, אתה לא יכול לנטר יותר מדי גבוה, יש המון יכולות אחרות שנפגעות בגלל זה. אז בעצם מי שינצח פה, אם אתם עוקבים אחרי הקרוספיט גיימס או אחרי כל מיני תחרויות בעולם, מי שינצח זה בדרך כלל מי שנמצא באחוזון ה-80-85. בסדר? והוא אף פעם כמעט לא ראשון. דברים מאוד מסוימים. בסדר? זה תופס גם על 500 קילו דדליפט, אוקיי? או קפיצה לגובה. אי אפשר להיות מאוד מאוד ספציפי במשהו. עכשיו, אם מישהו רוצה, אם המטרה של מישהו בחיים היא לעשות 500 קילו דדליפט, אחלה, סבבה, נקשר אותו עם החבר'ה של הסטרונגמן, אבל מה שהוא עושה בזה, הוא לא מקדם את הכושר שלו, אלא הוא מקדם תחום מאוד צר בכושר. בסדר? וכנראה שכשהוא יקדם את התחום הצר הזה, אז הוא יוותר על הרבה דברים אחרים. זה מתקשר למודל הקודם שדיברנו עליו, 10 המרכיבים. המודל השלישי הוא די פשוט, זה 3 אוקיי, אז כאן יש לנו שליטה לעומק ולרוחב במודלים שונים. המודל השלישי הוא 3 המנועים. בסדר? מכירים את הדבר הזה? שמעתם עליו פעם? זה 3 המנועים שיש לנו בגוף, 3 הדרכים שלנו להפיק אנרגיה. בסדר? 3 דרכים להפיק ATP. אוקיי? ATP זה הצורה של כל האנרגיה שאנחנו יודעים להפיק. יש לכם פה את השמות שלהם, זה לא באמת רלוונטי, אבל בהגדרה של כולנו אנחנו מכירים אותם נחצה את זה כאן, מכאן, אירובי ואנאירובי. בסדר? זה מה שאנחנו מכירים. אז אנחנו רוצים לקחת את 3 המנועים האלה ולהגיד בוא נפעיל אותם בצורה הכי חזקה. אוקיי? בוא נמקסם את 3 כמה שיותר. אני לא רוצה לשלוט רק באירובי, אני לא רוצה לשלוט רק באנאירובי, אני רוצה לקחת את 3 המנועים האלה ולדחוף אותם כמה שיותר למעלה. בסדר? אני רוצה לשלוט ב3 בעצם בכל טווחי הזמנים שאני יכול בגוף שלי, אותו דבר. אז זה המודל השלישי, מקסימום תפוקה מ3 המנועים המטאבוליים, ואחרי כל זה אנחנו רוצים לדבר שנייה אחת על איך אנחנו מודדים את זה, בסדר? קצת פיזיקה. עכשיו אני ממש לא פיזיקאי, אני גולנצ'יק, אני בכלל בכיוון השני, בסדר? אבל אני רוצה עכשיו שנדבר, יש פה מישהו שמבין קצת בפיזיקה? איפה טלי? איזה דוקטור לפיזיקה. איך אני מודד? מה הנוסחה של P או F? הראל? פורס? מה אתה אומר? F שווה ל? איך? מסה כפול תאוצה, אוקיי? מה זה אומר? מה זה מסה כפול תאוצה? פיני? מסה נמדדת בקילוגרמים, והתאוצה קילומטר לשנייה בריבוע. פוט פאונד, בסדר? ככה מודדים גם כוח סוס. בקיצור זה עבודה לחלק לזמן. בסדר? כמה שיותר עבודה בכמה שפחות זמן. עבודה, עוד שנייה אנחנו גם נראה את זה, אנחנו נדגים את זה פה בחי, תתכוננו, אחד מכם הולך לעשות עבודה עוד שנייה. זה משקל כפול מרחק. בסדר? בעצם משקל כפול מרחק לחלק לזמן. אוקיי? עכשיו אנחנו נראה איך אנחנו עושים את זה, את המשקל כפול מרחק לחלק לזמן. עומר, בוא שנייה. בוא שנייה, בוא. יאללה. אוקיי, יש לנו שעון? בן, יש לך שעון? יש. לי יש שעון. לי. לא ברבי, יש לך שעון? פתחתי לו, כן. אוקיי,
עומר, אני רוצה שעכשיו בדקה תעשה כמה שיותר איירסקוטים. כמה שיותר איירסקוטים בדקה. לא ברפיז, אני רוצה איירסקוטים, אני רוצה להשאיר את זה פשוט. מה, אני ברפיז? בסדר. מוכן? אורי. לא. איירסקוט. בסדר, הסטנדרט, אוקיי, הסטנדרט. זוכרים מה הסטנדרט לאיירסקוט? צריך לרדת מתחת ל-90 מעלות, ליישר אגן, בסדר, נעול עד הסוף, לא כמו שאורי קיבל נו רפים ב-RFA, אלא ככה חזק. בסדר? אי אפשר מוכן? 3, 2, 1, צא! חבר'ה, לעודד אותו, קדימה. זהו? 6, זה מה שאתה יכול? 8. הכי מקל שיש שם. יואב סופר לך. יפה מאוד. עומר, קדימה, עומר, רבה. חלש, עומר. עומר, אין פה שום ידיים. יש. תרשום. תפסיק, עומר, למה אתה צריך את זה? אתה יכול לעשות רק פרחים ולעצור, אתה לא חייב. קדימה, עומר. הלאה, עברו 5 שניות. קדימה, עומר. קבל ממני נו רפים עוד שנייה, אתה לא יורד מספיק. 20. שמישהו ישיב. מה? חבר'ה, זה לא קל העסק הזה. 15. אתם יודעים, אתם עשיתם את זה היום, את האימון הזה, את הטארטון, עשיתם את זה במשך 4 דקות. מישהו סופר לו? חזק! 2, 1, די. כמה? 56. יפה מאוד, כפיים מאוד, חברים. זה לא מעט, אוקיי? איך הוא ידע שאני אפול עליו? אוקיי, חברים, אז עכשיו אנחנו ניקח את עומר, ואנחנו ננסה לכמת באופן, ממש, באופן פיזיקלי, את מה שהוא עשה עכשיו. אוקיי? אז אני לוקח נניח את המרכז מסה של עומר. אוקיי? אני לוקח את המרכז מסה שלו באזור ה-40 קילו, הוא נע כאן באזור המטר של איירסקווט, והוא עשה את זה כמה? יואב? 57 פעמים. עכשיו, או וולט או כוח סוס, זה לא משנה איך אתם מודדים את זה. כוח סוס אחד שווה ל-750 וולט. ועד, סליחה, וולט. וכוח סוס אחד זה 33,000 פוט פאונדס לדקה, נכון? אז עומר עשה פה בערך חצי כוח סוס, אוקיי? עומר עשה פה חצי כוח סוס, אוקיי? כי אם תכפילו את הפאונדינג וכל הסיפור הזה, זה יוצא משהו כמו חצי מ-33,000. בסדר? אז כמו שלקחתי עכשיו את עומר ואני מודד את איך הוא עשה את זה, בסדר? מרחק כפול משקל, לחלק לזמן, ככה אני יכול לעשות על כל, ואנחנו עושים, בסדר? אנחנו לא עושים את זה, החבר'ה החנונים מסנטה קרוז, שיש להם את כל המעבדות שם, הם עושים את זה, על כל וואט שמתפרסם באינטרנט, אוקיי? וכולם רושמים את התוצאות שלהם בתגובות, במיין סייט של קרוספיט, אז עושים על זה מחקרים. בסדר? על הסיפור, עומר, בסדר? עומר, תעשה לו מסר שם. אז ככה מודדים את זה. וזה מאוד חשוב על איך מודדים את זה, כי אנחנו נדבר על זה בסוף, שכל מה שאנחנו עושים צריך להיות מדהים. בסדר? אז אני חוזר לשאלה, מי הבן אדם בכושר הכי טוב, שנייה אחת, ואיך אני מודד את זה. כבר ראיתם את התשובה, זה לא. אבל מה אתם אומרים? ג'ורדן, אחרי שאנחנו יודעים את 3 המודלים שהתבססנו עליהם, אנחנו יודעים את 10 המרכיבים של הכושר הגופני, שאני צריך שליטה לעומק ולרוחב בהם. אנחנו יודעים את המודל של ההופר, אוקיי? שאני צריך להיות מוכן להכל, למודלים שונים, אפקטים של לא ידוע ולא מוכר, ואנחנו יודעים את 3 המנועים המטאבוליים שלנו. אז בואו ניקח את כל זה, וניקח אתלט, אוקיי? נניח עכשיו ניקח את עומר, וניקח את כל הביצועים שלו, ונשים אותם על גרף. זה נראה משהו כזה, בסדר? וכל המשימות פה אמורות להיות לכם... זה אמור להיות לכם מוכר מאיפשהו, 1 הרם דדליפט, 3 הרם טרסטר, 100 מטר ספרינט, עליות חבל 6, 30 וולבול, עד לאיש ברזל, טיול תרמילאים, חצי מרתון, אווה, מייקל וכל הדברים שאנחנו אוהבים לעשות פה, בסדר? אז זה הגרף של עומר לצורך העניין. יש לי בציר הזה זמן, יש לי בציר הזה תפוקה של כוח, ופשוט שמתי את זה על הגרף. ואני רוצה להגיד שכל מה שמתחת לציר הזה, זה הכושר של עומר. אוקיי? בצורה סטטיסטית כמובן ביחס לאחר. כמובן זה תמיד בתחרות ביחס לאחר. אז זה הכושר של עומר. אוקיי? וככה אני מודד כושר. וזה בעצם נותן לי את ההגדרה בתרגום חופשי מאנגלית, הספק עבודה על פני טווחי זמן ואלמנטים שונים. בסדר? הספק עבודה זה מה שאנחנו מודדים. על פני טווחי זמן ואלמנטים שונים. יש לנו פה כל מיני אלמנטים, אוקיי? אין לנו פה רק ריצה של
50 מטר, מה השאלה נועם? איך זה מדיד למישהו אחר, מול מישהו אחר? איך זה מדיד מול מישהו אחר? אתה לוקח את כל מה שיש לך כאן ואתה שם מול מישהו אחר. אז מישהו אחר יצא לו גרף דומה וחוצה באיזשהו מקום ובחלק מהמקומות יהיה מעל, חלק מהמקומות מתחת. נכון, אתה לוקח כל מה שמתחת, כל השטח שמתחת. מדבר על השטח שמתחת. אתה מדבר על השטח. כן, לא מדבר על הקו עצמו. ניקו, איך הגעת לאחד מהם, כאילו, לפי מה אתה מחשב אותו על 10 שניות ל-900 ואט? לא, לא, לא. אני מחשב אותו על המנוע של בין 0 ל-10 שניות. זוכר את המנועים שדיברנו עליהם? אני מחשב אותו על בין 0 ל-10 שניות. אוקיי? זה לא בהכרח, שוב, זה כוכבים שאני ציירתי, זה לא בהכרח נכון בשניות, בסדר? אבל זה התפוקת כוח שהם נותנים. בסדר? כמובן שאני לא יכול לעשות אחד RM דדליפט למשך הרבה זמן, אז הוא נמצא שם. בסדר? אני גם יכול לקחת אותך עכשיו, אם האחד RM דדליפט שלך הוא לצורך העניין ב-50 קילו יותר נמוך משל עומר, אז אתה לא תהיה כאן. אוקיי? אתה תהיה איפשהו כאן. בסדר? אז כל המשימות שאנחנו עושים כאן בקורספיט, וזה משימות שאנחנו עושים כאן, בסדר? מי שמתאמן כאן בקורספיט, סביר להניח שהוא עשה פה 80% מהדברים, אז אתם יכולים לקחת בבית לצייר את הכושר שלכם. בסדר? זה מאוד מדיד. זה הכושר שלכם, וזה ההגדרה. עכשיו אנחנו נראה איך אומרים אותה באנגלית, ואני מקווה שתכירו את זה. בסדר? Work capacity, cross broad time and modal domains. בעברית כבר הבנו איך אומרים את זה. בסדר? מה המדע של הספורט, וינגייט, או כל האנשים האחרים אומרים על ההגדרה הזאת? הם לא כל כך מסכימים איתה. בסדר? הם לא כל כך מסכימים איתה כי זה מסוכן, זה מסוכן להם, זה מסוכן את הפרנסה, ברור שזה מסוכן. וזה חדשני. בסדר? זה מאוד מאוד חדש, זה הגדרה אמיצה, זה הגדרה נועזת. בן אדם בעצם, גרג לאסמן, לקח את כל הסיפור הזה של כושר ואמר, חבר'ה, כולכם פה באקסרסייז סייאנס, בווינגייט, אתם מודדים דברים אחרים, אתם מודדים VO2 max, אוקיי, נפח ריאה, אתם יודעים סף חומצת חלב, אתם יודעים דברים כאלה, והדברים האלה לא מעניינים אותי. הם פשוט לא מעניינים אותי. הם גם לוקחים המון זמן למדוד, בסדר? לא כל אחד יכול למדוד אותם. הם גם מאוד מאוד מורכבים, ולא באמת כל אחד יכול להבין מה הם עושים, אבל בגדול הם לא מעניינים אותי. מה שמעניין אותי זה כמה בן אדם יכול לעבוד, מה העבודה שהוא יכול לעשות. בסדר? אז בואו ניקח את ההגדרה הזאת שנייה צעד אחד קדימה. זה אגב משהו של גיל, אם מישהו רוצה להבין איך זה קשור לגיל, כי כמובן השטח מתחת לעקומה של בן אדם בן 25 לא דומה לאותו בן אדם שהוא בן 50, אז אני עושה פה איזשהו מודל תלת-מימדי, זה לא אני כמובן, זה משהו שהוא מוכר בעולם של הקרוספיט. אין צורך להתעמק בזה, פשוט תבינו שמי שבין 25 ומי שבין 40 ויש להם אותו שטח מתחת לעקומה, אז הבן אדם בן 40 בכושר הרבה יותר טוב. אוקיי? אז זה עצה לכל החבר'ה שפה מתבגרים לאט לאט, לקחת את השטח הזה מתחת לעקומה ולהחזיק בו כמה שאתם יכולים, ואז אתם בכושר הרבה יותר טוב מהצעירים. בסדר? אז בואו עכשיו נעבור הלאה לכושר ובריאות. אוקיי? אז יש לנו את ההגדרה של כושר, עכשיו אנחנו רוצים לדבר על בריאות, כי כולנו פה בעצם, אנחנו באנו לפה בשביל להיות יותר בריאים, אוקיי? אולי גם כדי להיראות יותר טוב, אבל בשורה התחתונה, כדי להיות יותר בריאים. כשאני הולך לרופא, הוא מודד לי את הדברים הבאים, בסדר? לחץ דם, אחוז שומן, צפיפות עצם, כולסטרול טוב ורע, טווח תנועה, בסדר? מסת שריר וכו' וכו'. בסדר? דופק במנוחה והכל. אז אנחנו אומרים שמי שנמצא, ככל שיש לך שטח יותר גדול מתחת לעקומה, אז הדברים האלה יהיו קורלטיביים, אולי אפילו מרכיבים של הדבר הזה. בסדר? ככל שהשטח מתחת לעקומה שלו יותר גדול, אז הדברים האלה הם יהיו הרבה יותר אפקטיביים לך. אבל עזבו את זה שנייה. בואו ניקח עכשיו שני אנשים בני 80. בן אדם אחד, כל המדדים האלה שלו פרפקט. אוקיי? יש לו לחץ דם, אני אפילו לא יודע כמה זה לחץ דם תקין. לחץ דם ממש תקין, יש לו כולסטרול בדם מדהים, אוקיי? כל המדדים אצלו על הכיפק, אבל כשהוא יוצא מהרופא, יש לו שם את התאילנדית שלוקחת אותו על כיסא גלגלים ומחזירה אותו הביתה. אוקיי? הוא לא יכול לעלות במדרגות, הוא לא מתפקד מינית, כנראה הוא לא יכול לעשות כלום לבד, הוא כבר סיעודי. בסדר? לעומת זאת, יש את הבן אדם בן 80 האחר, שהוא, השטח מתחת לעקומה שלו, הוא סבבה, הוא בסדר גמור, אבל כל המדדים האלה חרא. מה אתם אומרים? מה הייתם מעדיפים? קשה. מה זה מעדיפים? את התאילנדית? את התאילנדית זה טוב, אחלה.
אני לא יודע, אני חושב שאני הייתי מעדיף להיות במצב של הבחור שיכול לזוז, שיכול לעבוד. כן, גם אני. גם את, קרמן, יום שפעה. קרמן איתי, איזה כיף. לא, אני באמת מעדיף להיות במקום שלו, גם לשם, לדעתי, התעשייה של התרופות לוקחת אותנו. היא לוקחת את המרכיב הזה, והיא אומרת, אוקיי, בואו נתקוף את המרכיב הזה. והיא לוקחת את הקולסטרול ואומרת, בואו נתקוף אותו. אוקיי? שאני חושב שיש פה חוסר הבנה לזה שצריך פשוט, אני חושב שזה גם ראייה קלינית יותר, של בן אדם, מה מפריע לו, מה הוא יכול לעשות ומה לא, ולא מה המספרים האלה אומרים. בסדר? וגם תעשיית התרופות, לאן שהיא לוקחת אותנו, זה למצב שאנחנו נחיה עד גיל 150, אבל ניכנס לבית אבות בגיל 70. אוקיי? וזה לא נכון. אז זה לגבי כושר ובריאות, ואני יודע, זה קצת מזעזע, זה קצת בעייתי מה שאני אומר, אבל זאת הראייה שלנו בקרוספיט על מה זה כושר, ואני חוזר שנייה להגדרה, כי היא מאוד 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 חשובה לנו. הספק עבודה על פני טווחי זמן ואלמנטים שונים, בסדר? ואנחנו עכשיו נדבר איך זה מתקשר אלינו לקרוספיט. עד עכשיו דיברנו על מה זה כושר. אוקיי? אנחנו עוד לא נכנסנו בכלל לעסק הזה, עוד לא דיברנו על קרוספיט. אז מה זה קרוספיט? חבר'ה, זה כבר קל, זה באמת קל. קרוספיט זה תוכנית כושר גופני, GPP, שמבוססת על תנועות פונקציונליות, גיוון מתמיד ועצימות גבוהה. בסדר? זה קרוספיט. ואנחנו חושבים שבכך שאנחנו נעשה את זה, אנחנו נגדיל את השטח מתחת לעקומה בצורה הכי טובה. אוקיי? זה מה שאנחנו אומרים, ואני עכשיו אסביר למה אני חושב שזה נכון, למה אנחנו חושבים שזה נכון. אז בואו נתחיל בגיוון מתמיד. אז קודם כל, גיוון מתמיד זה לקחת את הסיפור הזה של החדר כושר, שפעם היינו עובדים בחדר כושר, כולנו היינו שם מתישהו, אני לא יודע, האמת שלי לא היה אף פעם מנוי לחדר כושר, אבל ככה מספרים לי, שאתה בא לחדר כושר, יש כזה יום יד קדמית, ואיך זה הולך? יד קדמית וגב, עומר? חזה יד קדמית, ואז כאילו, משהו כזה, בסדר? ואז אני רץ 3 פעמים בשבוע, אבל האמת שכשאני הייתי בצבא היה לי משהו דומה, אוקיי? הייתי בטוח שמי שרץ טוב, הוא בכושר טוב, ואם מי שעושה מתח מקבילים, אז הוא בכלל כאילו מטורף, אוקיי? אבל אחרי זה לא באמת מתרגם את עצמו לתרגילים ולדברים כאלה, אז נתקלתי בבעיה. אז גיוון מתמיד זה בעצם לקחת את הדברים האלה ולפרוס אותם על גבי כמה שיותר אלמנטים. השגרה היא האויב בהיבט הזה, אוקיי? כמה שאני נהיה יותר טוב במשהו, הוא נהיה פחות אפקטיבי בשבילי, אוקיי? אז אם אני נהיה טוב בטאבטה סקווט, אני ממש טוב, אני כבר עושה 20 חזרות בכל טאבטה, אז הוא כבר לא מועיל לי, אז נראה לי שעדיף שאני אעשה משהו אחר, אולי אני אעשה קצת משקל, אולי אני אעשה זמנים קצת אחרים, בסדר? אז גיוון במה? גיוון בזמנים של אימון, גיוון בציוד, גיוון בשימוש בציוד, אוקיי? גיוון בזמנים במהלך היום שאני מתאמן, בכללי לגוון, לא להישאר, לצאת מהמסגרת, לצאת מהאזור הנוח, בסדר? על זה אנחנו מדברים בגיוון מתמיד, ויש לנו פה כמה תמונות שימחישו את זה, של חבר'ה מהמועדון, הנה נצר, הנה חן, הנה אביעד כמובן, הנה סדי וסווטה, הנה ארי מנסה לשחות, כמובן עומר דוגמן הבית, הנה עירד, זורק כדור, בסדר? כמו שאתם מבינים, אנחנו, והילד כמובן, אנחנו מנסים מאוד לגוון כאן, בסדר? גיוון מתמיד זה הסיפור הזה. מה זה לא גיוון מתמיד? גיוון מתמיד זה לא הופר, זה לא אקראי, בסדר? אין פה, אנחנו לא לוקחים עכשיו המכונת לוטו הזאת ומוציאים אימון וזה, לא. יש מחשבה מאחורי האימונים, נניח עכשיו המועדון שלנו נמצא באיזושהי תקופה שאנחנו מוכוונים לאיזה כמה בנצ'מרקים שעשינו לפני איזה חודשיים, ואותם אנחנו רוצים לשפר, בסדר, ועוד מעט יהיה לנו אופן, אז אנחנו נהיה מוכוונים לאופן. זה לא אקראי, בסדר? זה פשוט לא הטבלה הזאת של חזה יד קדמית ואז גב. דבר הבא זה תנועות פונקציונליות, בסדר? אז תנועות פונקציונליות, יש עכשיו איזשהו הייפ סביב האימון הפונקציונלי, בסדר? תנועות פונקציונליות, כמו שאתם רואים פה בתמונה, זה משהו שאנחנו נולדנו איתו, מה שאנחנו עושים אותו באופן טבעי, יש כל מיני הגדרות לזה, רב מפרקי, מהליבה להוצאה לפועל, וכל מיני דברים כאלה. אבל יש לנו בעיה עם זה, כי אנחנו אמרנו, אנחנו רוצים דברים מדידים, נכון? אז גם חוזר לנו פה הנוסחה של force time distance divided by time. אוקיי? מה זה אומר? שיש לי את הדבר הזה, את ה-bicep curl, שזה בעצם איזושהי תנועה להביא משקל מכאן לכאן. אוקיי? עכשיו, עם התנועה הזאת אני יכול להביא X כוח, אוקיי? להפיק פה X force, אוקיי?
לעומת זאת, התנועה של הקלין שאנחנו מכירים, כנראה, אני לא סגור על המשקלים של הבייסקר, אבל זה לא אותם משקלים, אוקיי? אז התנועה שאיתה אני יכול להפיק הכי הרבה פורס, אז היא התנועה הפונקציונלית, בהכרח, בסדר? בצורה מדידה. כן, הראל. מה ההבדל בין פאוור ופורס? אני לא יודע. אני באמת לא יודע. אבל זה לא משנה, הספק כוח, אוקיי? אז התנועה שאיתה אני יכול להפיק הכי הרבה כוח, היא התנועה הפונקציונלית, בסדר? ואנחנו מדברים על כל התנועות האלה, בכללי. נדבר איתכם על הסקווט, נדבר איתכם על הריצה הפונקציונלית, נדבר איתכם על המתח. יש אנשים שאומרים, בטרפליי זה לא מתח. נכון, זה לא מתח, זה בטרפליי. זה קוראים לזה בטרפליי, בסדר? אבל עם זה אני יכול להפיק הכי הרבה כוח בתנועה הזאת של למשוך את עצמי למעלה. אז היא תנועה פונקציונלית, אוקיי? אם תהיו אי פעם באיזשהו כנס כזה, שתראו מלא אנשים של פילאטיס ו-TRX, ואז כולם יגידו, האימון הפונקציונלי, וכולם יעננו בראש, כן, ובכלל מדברים על דברים שונים, אוקיי? אז ההייפ הזה של האימון הפונקציונלי, תנסו לכמת אותו, לשים אותו בעין קצת ביקורתית, בסדר? וכמובן, הדבר האחרון, זה עצימות גבוהה, תמונה מפורסמת של אביעד ועומר ובן מסתכל עליהם, זה עצימות גבוהה, אוקיי? בדרך כלל עצימות גבוהה נגמרת ככה. עצימות גבוהה זה כשקשה, והעצימות גבוהה אני מאמין שבכל תוכניות הכושר הגופני מנסים להביא את המרכיב הזה, את המשתנה הזה, לתוך התוכנית, כי זה משתנה שלא משנה כנראה מה התוכנית, עצימות גבוהה תביא תוצאות יותר טוב. בסדר? עצימות גבוהה זה לא כשהפנים נהיות אדומות, זה לא כשצועקים, אלא גם לזה אנחנו עובדים עם הנוסחה הזאת, כמה שיותר. אוקיי, עצימות גבוהה זה לא בהכרח אם אני עכשיו עושה גרייס זה 30 קלין and jerk על זמן, בסדר? אם אני עושה עכשיו גרייס עם 60 קילו, אבל זה לוקח לי 20 דקות, ואם אני אעשה את זה עם 50 קילו זה ייקח לי 4 דקות, אז זה לא בהכרח אומר יותר משקל, בסדר? זה אומר, יש איזשהו מושג שנקרא threshold training, בסדר? אימון סף, ששם אני צריך להיות בעצימות הכי גבוהה שלי. עצימות גבוהה לא בהכרח אומר משקל יותר גדול, אוקיי? וגם לעצימות גבוהה אנחנו נדבר על עוד איזשהו קאץ' שיש עם זה, עוד מעט. כן? חשבתי שאת רוצה לשאול שאלה עם הדקות שלנו. אוקיי, אז זה עצימות גבוהה, וזהו לא, זה עוד לא זה, שנייה אחת. קודם כל, עיקרון מאוד חשוב לקרוספיט, measurable, observable, repeatable, בסדר? אנחנו צריכים שהכל יהיה מדיד, שהכל יהיה ניתן לצפות, מי שמכיר את האופן, צריך שהכל יהיה שפיט, בסדר? וצריך שיהיה ניתן לחזור על זה, בסדר? תנועות פונקציונליות, שאנחנו יכולים לחזור עליהם, אוקיי? כמובן, עם השעון. אגו, זה נושא שמאוד מאוד חשוב לנו. אנחנו תמיד אומרים לא להיכנס לפה עם האגו, להשאיר אותו בחוץ. מי שייכנס לפה עם האגו, יעשה את ה-60 קילו גרייס הזה בצורה רעה, הוא יכול להיות שהוא יפצע את עצמו בצורה מאוד חמורה. אז עם כל היופי הזה של הקרוספיט, אנחנו מאוד משתדלים להשאיר את האגו בחוץ. מה שיפצע את עצמו ולפרנס אותי קצת. כן, יכול לפרנס את עומר ואת בן, כל החבר'ה מהפיזיותרפיה ואחלה. טכניקה נגד עצימות, בסדר? אז תמיד אומרים, מה, נניח נועם, ניקח את נועם כדוגמה, כמובן, נועם הוא בחור ראש קשה, בהתחלה הוא הגיע לפה, הוא אמר, אין, אני עושה את האימונים RX, לא מעניין אותי מה, אני עושה את האימונים RX, לא היה אכפת לו, ואני אמרתי לו כל הזמן, נועם, קח שנייה צעד אחורה, תבנה את הטכניקה, ואז אתה תוכל לעשות בעצימות הרבה יותר גבוהה, זה ייתן לך הרבה יותר, אוקיי? אתה תוכל להפיק הרבה יותר אינטנסיטי. אז זה בעצם לא טכניקה נגד עצימות, אלא זה טכניקה בשביל עצימות. בסדר? הבטרפליי פול-אפ הזה, המתח, הרמאות הזה, זה לא שזה יותר קל, זה הרבה יותר קשה. אוקיי? אתם יכולים להביא את עצמכם לאימון הרבה יותר עצים, אם אתם יודעים לעשות את התנועות האלה, אם אתם יודעים את הטכניקה הזאת. בסדר? אז זה לא נוגד, זה משלים. והדבר האחרון שאני רוצה להגיד לכם, זה אם מישהו שואל אתכם מה זה קרוספיט, או שהוא בא ושואל אתכם, רגע, קרוספיט זה כמו TRX? אז כאילו, אין לי מה להגיד לכם. אל תיכנסו לשם בכלל, בסדר? אל תיכנסו לזה. תגידו לו, אם אתם אוהבים אותו, אם אתם לא אוהבים אותו, תגידו לו, כן, כן, זה כמו TRX. אם אתם באמת אוהבים אותו, תגידו לו, אחי, איפה אתה גר? היום כמעט ליד כל מקום שבן אדם גר, יש יותר מבוקס אחד. תגידו לו, תקשיב, תהיה בשעה ככה וככה, במועדון הזה, ומשם הוא כבר ילמד לבד, כי אתם לא באמת תצליחו להסביר. בסדר? אני לא חושב שאני יכול להסביר למישהו בשנייה, רגע, אבל איך אימון הולך? אני מסביר לו את האימון? זה פשוט לא הולך, בסדר? תגידו לו, תהיה שם, וזהו, אוקיי? והדבר האחרון שאני רוצה להגיד לכם על למה הדבר הזה עובד כל כך טוב,
יש איזושהי סיבה אחת מוסברת, כולם סוגלים ביחד, זה הולך ככה, הקסם הוא נמצא בתנועה, האומנות נמצאת בתוכנית, המדע נמצא בהסבר והכיף נמצא בקהילה, וזה למה זה עובד כל כך טוב. בסדר, הסיפור הזה של קרוספיט, אז אני שנייה אתן איזשהו בריף קצר על מה שהיה פה למישהי אחר, הגדרנו מה זה כושר, מקווה שכולכם זוכרים את ההגדרה, הספק עבודה על פני טווחי זמן ואלמנטים שונים. אמרנו שדרך קרוספיט, דרך תנועות פונקציונליות בגיוון מתמיד ועצימות גבוהה, אנחנו נגדיל את הסיפור הזה של הכושר, השטח מתחת לעקומה, בצורה הכי טובה, בסדר? וזה למה זה עובד כל כך טוב, ותודה רבה לכם שבאתם. חבר'ה, לשתות, איזו הפסקה של איזה 10-15 דקות. כן, 3 דקות, 4 דקות, ואז רון נכנס. כל מי שהגיע באיחור ועוד לא נרשם אצל טל, זה הזמן. אוכלים. לא, אחרי זה יש...